נשמח שנהיה בהקשבה, תודה רבה. אנחנו נמצאים כאן באיחור של לפחות 8 שנים. אנחנו נמצאים כאן כי דאגו לעכב לנו ולא לעשות התחדשות עירונית שהיא צו השעה. שבונים עיר ומתכננים עיר, צריך לדאוג לכל חלקי העיר מבלי יוצא מן הכלל. היו ניסיונות רבים של חברי מועצה רבים להביא את הפינוי בינוי והתחדשות עירונית, וזה נתקל באוזניים אטומות. אני לאה פדידה, אני יושבת ראש סיעת דרך חדשה, מתמודדת לראשות העיר. יש פה חברים רבים יחד איתי, חן כהן, ערן דהן, איפה ירון חן? מאיה ביטן, ירון חן, שבאמת הביא את הבשורה יחד עם השר שתכף יבוא ויסביר לנו, לשעבר אלקין, והביא את הכסף לתכנון. דבר שיוקנעם יכלה לעשות מזמן. כדי שתהיה התחדשות עירונית צריך להיות משולש. צריך להיות תושבים שרוצים. צריך להיות יזם שרוצה. וצריכה להיות עירייה שרוצה. אנחנו ניתן את זכות הדיבור לחברנו היקר, השר לשעבר, שר השיכון זאב אלקין, וחבר הכנסת לדבר, ואחר כך אני גם מדבר וירון, ואז נוכל לשאול שאלות, כי אנחנו רוצים לצאת מכאן שיש לנו את כל התשובות, ושיוקנעם יודעת לצאת לדרך חדשה שהפינוי בינוי הוא על סדר יומה. בבקשה, השר לשעבר אלקין, חבר הכנסת. לאן בורחת? נגמרה התקופה שאת מסתתרת. ערב טוב, תודה רבה לכם, תודה רבה לך לאה ולירון על זה שהזמנתם אותי לכאן. אני חייב להגיד שזה מאוד מאוד מרגש, כי אני חוזר למקום שהייתי פה לפני, כמה זה? 8 חודשים או 9 חודשים. אחרי שקיבלנו החלטה שאף אחד לא האמין שיש לה סיכוי להתניע את התהליך של ההתחדשות העירונית כאן בשכונה. ואני לקראת הביקור הזה עניין אותי לדעת מה קרה. הרי קיבלנו החלטה עקרונית, תכף אני אגיד על זה כמה מילים, אבל עניין אותי לדעת איך זה מתקדם. ודיברתי עם אנשי המקצוע ושמחתי מאוד שהעגלה הזאת נוסעת. והקרב הזה שניהלנו אותו הוא לא היה לחינם, ואני מאוד מאוד שמח לאה שאת מרימה את הדגל הזה של התחדשות עירונית, כי אין דבר יותר מוצדק וחברתי בעיניי מהתחדשות עירונית. אין דבר יותר יפה מלקחת שכונה ותיקה עם אוכלוסייה שבדרך כלל מי נשאר בשכונות הוותיקות, בדרך כלל לא אוכלוסיות הכי חזקות, ולשנות את פניה. לשנות את פניה כדי שיהיו כאן בתים יפים, כדי שתהיה כאן איכות חיים אחרת שמגיעה לתושבים בשכונות האלה. וזה לא פשוט, בטח כשזה לא קורה בתל אביב, כי שם ערך הקרקע, שם זה פשוט. אבל הדגל שלי כשר השיכון היה שמגיע התחדשות עירונית גם למקומות שהם לא תל אביב. מקריית שמונה ועד אילת. זה שהצלחתי בסופו של דבר לדחוף תוכנית להתחדשות עירונית למסלול תכנון מזורז, זה לא היה טריוויאלי, כי הרבה פעמים אוהבים בנייה חדשה. אני גם כשר השיכון אוהב בנייה חדשה, אבל היה ברור שיש כאן שכונה שאפשר לעשות פה צעד חברתי מאוד מאוד גדול, וביקשתי משרת הפנים אז, אמרתי לה, בואי במקביל לקידום בנייה חדשה שגם תביא משאבים לתמוך בהתחדשות עירונית, בואי נכניס את התכנון של התחדשות עירונית לתכנון מהיר, לוותמ"ל. למה? כי לפעמים אומרים נעשה גם בנייה חדשה וגם התחדשות עירונית, אבל מה הטריק? בנייה חדשה תלך במסלול מזורז, איך שמדינה יודעת לתכנן מהר, ותמ"ל,
טיק טק, תוך שנה-שנתיים גומרים תהליך תכנון, והתחדשות עירונית תלך בקצב רגיל בוועדות תכנון. אצלנו זה יכול לקחת גם 10 שנה וגם 15 שנה. ואז השכונות החדשות שהיו צריכות להביא גם משאבים לקידום התחדשות עירונית, הן כבר קמות, והתושבים בשכונות הוותיקות מסתכלות על זה בכיליון עיניים ואומרים מה איתנו, ונשארים מאחור. ופה הלכנו על מודל אחר, וצריך להשגיח, ואני מאוד מאוד מקווה שזה מה שתעשו אחרי שתנצחו ותיקחו את הפיקוד על העירייה. צריך להשגיח שזה לא יורד מהמסלול הזה, שהשכונה החדשה שאמורה להביא משאבים מתקדמת יחד עם התחדשות עירונית שמתקדמת. ודיברתי עם בן אדם שהוא מופקד על כל הנושא הזה של התחדשות עירונית, הוא נתן לי הערכה, סיפר לי בדיוק איפה אנחנו נמצאים כרגע בשלבי התהליך. הוא מעריך שכל תהליך תכנון יסתיים בשנת 24, וזה בשורה גדולה לשכונה הזאת, כי ברגע שיסתיים תהליך תכנון אפשר לצאת לדרך עם המשאבים שיבואו מהבנייה של השכונה החדשה. אם רוצים לצאת לדרך, נכון. אמרתי שהרבה פעמים, כי התחדשות עירונית זה הרבה מאוד כאב ראש, זה הרבה שמחה לתושבים, אבל זה כאב ראש לעירייה, כי בשכונה כזאת תמיד התחדשות עירונית זה גם יותר תושבים, בבתים יותר יפים, יותר איכותיים, יותר מודרניים, אבל יותר תושבים. צריך לטפל בתשתיות. בבנייה חדשה ברור מאיפה מגיע הכסף לעירייה, כי היא מקבלת תמיד את החלק שלה